שלום אנשים, חזרתי לעוד סרטון. אני משחק היום עוד פעם עם בן ארמסטרייס, נשחק שתי משחקים של ארמסטרייס בערך. יאללה בן, תתחיל. מתחיל. באמת חשוב לי ממש, בגלל שזה התחלה שלי ביוטיוב, חשוב לי ממש שמי שרואה את הסרטונים שלי שירשם גם לערוץ, כי ככה יותר ויותר ויותר אנשים יירשמו, וככה זה גם יבטיח שאני אמשיך לעשות סרטונים. וזה אמור, זה יהיה מצחיק, וזה יהיה כיף כאילו. כיף כמובן גם בשבילי, כי זה תמיד כיף לדבר עם יוטיוב. לא, אני שונא את הזירה הזאת. בין כולם שונאים את הזירה הזאת. אני טרוריזם. גם אני טרוריסט, טוב. בוא, מי? בוט אורין. בוט גארט. אגב. לא, אני לא גארט. מה? הרגתי מישהו. היי, גם אני הרגתי מישהו. פאק, לא. הרגתי מישהו. שיט, מישהו, מה? מה קרה? What happened? לקחו ממני את הלידר. וואו. פאק. המפה הזאת קשה, כי מכל סנטימטר יכולים לבוא אליך. כן, נכון. הוא לא רק עם מישהו. שיט, אני מה... עוזי, אני שונא עוזי. יש. אוקיי, עברתי את עוזי די מהר. אוי, אני מקי. היי בן, הנה אתה. אתה מתכוון שאני מת. הרגתי מישהו ואז הרגו אותי. לא תגיד לי, לא! ונקים בוחר לי בלבול. הלאה, זה על זה אינטרנט? לא! יואו, אתה לא מזדק איזה קיל יפה. יש, הרגתי מישהו מה-AK. איזה הישג. אני יודע, נכון? זה אקי, הורגים פה מלא. אני לא סובל ל-AK. יואו, אם אני עובר, כאילו עברתי את ה-AK, אם עכשיו הורגים אותי עם סכין, אני מת. אני כבר שטגן. שטגן. לא, קשה להיות פה עם שטגן, כי אפשר לראות בך מכל מקום. איך אנשים מצליחים מהצד השני של המפה לצלוב עם פאקינג AK? יש, הדשוט למישהו. אני פשוט ממש מתקרב למישהו ואז מתחיל לרסס אותו. סק, יש לי משהו בעיה. מישהו התאבד. מישהו מצלם או מצלם? מה? לא! הרגו אותי! ממש קשה להרוג עם שטגן. פאק. חלה. היי בן, הנה אתה. לחסום את בן. מה?
אבל אבא, זה לא פייר. זה מעצבן שלי. אוי, יש לי משהו בעין. יש, הדשוט. ראיתי את זה. ואת זה ראית? כן. שהרגו אותך. אני סוף סוף עם שוטגן. לא! Do you love me? They want to build a snowman. אוקיי, ביי. די, לא מצליח להרוג. יש הצלחתי. אני מחסלל אנשים עם שוטגן. מגיע לגיל פאק. פאק. לא! פאק, לא. ריססתי מישהו שנה בגב עם הצלף מרסס והוא לא מת, ואז הוא הסתובב סנטימטר והרג אותי. לא, הייתי כל כך קרוב להרוג מישהו. יש, הרגתי מישהו. איך אני אוהב את האוטונום. יאללה, היית אני כבר עם שני אקדחים, מה אתה? אוטונום. יש עוד. היי, בן. די. אנשים מה? גונבים לי את הקילים. ואני עם אוטונום, זה אמור להיות קל. כן, לא יודע למה, אבל היה לי קשה להרוג. מה הדור? לא עכשיו. לא! די, עוקפים אותי ואני עם אקדח. פאק, יש. תקשיב, זה פשוט מעצבן. אנשים הורגים אותי ללא רבב. וואו, איזה הדשוט מדהים עשיתי. תראה שמי עם פאקינג מאג. הולי שיט, הבלתי. מי? תראה שמי כבר לא עם מאג. מה, דקרו אותך? לא, התאבדתי. תראה שמי עם מאג, שוב פעם. להיות עם מאג זה קשה, בזמן האחרון הבנתי את זה. וואו, אני נייף! לא, ראיתי מי ישר. לא. היי, הנה, בן, ראיתי אותך. Hello, the people on the internet. די, אני חושב בעתיד לעשות את הערוץ שלי באנגלית, אבל היא הרבה יותר בעתיד. שוט, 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 שוט. בן, אם אתה בוחר בגג אני אוהב אותך. לא! למה? איזה אנשים סתומים. תקשיב, מחר לצפת אין לימודים. למה? צפת זה מקום גבוה, ירד שם בטח הרבה שלג. הפעם אני אהיה טרוריסטים ואתה תהיה שוטרים. יא מגעיל. למה? אתה משחק כבר? כן. והתחילו את המשחק? לא. יפי. Hello, the people of the internet. מה זה המקום? פאק. בסוף אתה גם הפכת להיות איתי. כן. הרגתי אחד. לא, הרגתי שתיים.
מה זה הפאק, הג'נטלמן? הולי שיט. פאק, איזה באסה. עוד פעם יש לי את הבעיה הזאת שזה. שמה? שאני לא רואה כוונת ודברים כאלה. וואו, אני הייתי פשוט עם אנשים כל כך מעפים. דוניאל. לא, הוא דקר אותי! דוניאל, תמות כבר, יופי. אוי, יש איזה כזה לרצוח אנשים. נדפוק לאנשים יצ'ות. וואו, פשוט. נו, עכשיו זה יסתדר לך הבעיה? כן, סידרתי אותה. וואו, אנחנו בבסיס שלהם. כן, אני מקי. פאק, לא. איך אתה עם מקי כבר? כי הייתי בבסיס שלהם והרגתי מלא. היי. היי. פאק. אני רציתי להרוג אותו. היי, הרגתי אותו. טוב, מפריחתי. היי, הצלתי מישהו מדקירה עם סכין. אין, אתה גיבור אתה. אני יודע, נכון. אנשים אוהבים אותי כמו שאני. וואו, איזה אצ'ות מדהים. אני עכשיו כבר עם מקי. עברתי טייקי לפני 2 נשקים. כמה נשקים? 2. אני מתחיל קצת לצמצם את הפער. אני כבר שטגן. מה זה? אלק! זה רושם לי שהראיתי במישהו מהקבוצה שלנו בגלל שבאתי לראות במישהו עם שוטגן ואז הוא קפץ לי לכוונת. נו, עדיין ירית בו. הלאה. בן אדם. מה? מאיפה? איזה טמבל? מי טמבל? טמבלו לחתול. כזה טמבלול. נכון, בן טמבלול. פו! וואי! איזה נינג'אגו! איפה הוא? אתה לא מבין. מה? הוא קפץ לי מהגג. איזה גג? זה שעכשיו הרגתי אותו קפץ לי, לא יודע. תראה את הסרטון שאתה לא מבין. זה היה כזה מפחיד. יש לי טראומה עכשיו. מתחיל לצמצם את הפער, אני הפכתי ל8. למה? אני ב8, הנשק השמיני. אני בתשיעי כבר. התשיעי זה הפוטלוב. וואי. כיוונתי לו לראש כל כך בקרוב ולא הצלחתי להרוג אותו. אוקיי. המשחק נהיה רציני, אנשים ואנושות, המשחק נהיה רציני. שיט, איך מישהו כבר עם אקדח? אני עם אבא. באמת? כן. רגע, מי? שיט. נו. תראי מי זה. דוקטור שמולביש. עכשיו אם AWP היה חודר 2 קירות. מה? וואי. לא היה לי סיכוי להרוג אותו. בת פאפה זה נופל.
לא, עוד שנייה, בן, עוד שנייה גנבתי לך את הקיל. אני כל כך גרוע עם AWP. אני כל כך טוב עם AWP. יש, הרגתי מישהו. אבל יש לי 8 חיים, זה סכנה לציבור. סוף סוף הרגתי מישהו. מה? לא! הלאה, אני עם דזר. שיט, מישהו מתחבא פה. זה הדוני לזה. לא. אתה מרון משחק או נלך? נעצור. אוקיי, סבבה. לא, עוד משחק, חייב עוד משחק. למה? אני כל כך קרוב להגיע לרמה 6. טוב, עוד אחד אחרון. לא בג, לא בג. שוט, יופי. בגג. לא! אל תבחר בגג. CSGO זה ה-lifestyle. Hello the people on the internet. אם מישהו לא מבין מה אני כל הזמן אומר, כאילו של ה-Hello the people of the internet, אז רגע, בן, מי אתה, טרוריסטים או מחבלים? מחבלים או שוטרים? בן! טוב, כנראה לא יודע. מי אתה, מחבלים או שוטרים? מחבלים. סבבה, גם אני. הקיצר, אם מישהו לא מבין מה אני כל הזמן עושה, כאילו, מאיפה אני מביא את כל הזה של ה-Hello the people of the internet, זה מיוטיובר שאני ממש אוהב שקוראים לו The Gaming Lemon. הוא כאילו, הוא לא עושה סרטונים בעברית, הוא עושה סרטונים באנגלית, אבל עדיין אני ממש אוהב את הסרטונים שלו, כי הוא מצחיק, הוא ממש מאוד תרופות. גם מה שהוא עושה וגם איך שהוא מדבר וכל הדברים האלה. עולים עליו. כן. אתם תראו שאני רשום לערוץ שלו. כאילו אם תירשמו לערוץ שלי, אז תראו שאני רשום לערוץ שלו. שוב, תזכור את קוראים לו The Gaming Lemon. כמה הרגת? איך? אני מקום אחרון. לא! Skyway. שלום חמוד. אני שונא גם בפלולים. גם כן אתה והפלולים שלך. היי, הרגתי 5. איך הוא הצליח כבר להרוג 13? מי הרג 13? מישהו, המקום ראשון בקבוצה שלנו. איך? what the fuck? ביטה, מה קרה לך? ליפה. טוב שנזכרת חבוב. חבובות. להציל מישהו! עוד דבר. מישהו הושפל כאן. וואט? זה ממני אחי, אבא שלי שוטר. איתה, השגתי אצ'יפמנט. כן, ראיתי.
שלנו שהרגתי, נו, מישהו באוויר. מגניב לך. איך? יש אותי ועוד מישהו שאיתי. המישהו הזה שאיתי הוא כאילו עומד כזה לפניי. הוא עומד מולי כאילו. ואז מישהו אחד מרסס את שתינו והורג אותי ואז השני הורג אותו. מה? את מפולין. אמורה לדעת את כל הדבר הזה. למה תחשבי סבתא ברחה? וזה גביר? היי, חבוב. עם איזה נשק אתה כבר? היי בן, עברת אותי. אתה עם השוטגן שנראה כמו קדף, נכון? לא, אני כבר עם השלב. פאק. תקשיב, אנשים פה מחסלים אותי. מתתי אשכרה 15 פעמים. מתתי 14. שובבון. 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 היי, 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 היי. לא, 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 לא. יואו. יואו. זה היה כל כך קרוב. מישהו רדף, תקשיב, כאילו הטענתי כזה, ואז מישהו רדף אחריי עם סכין, וחבר שלו שהיה איתו שם, הרג אותי עם שוטגן, אתה לא מבין, שנייה לפני שהרג אותי. זה לא הזמן המתאים להיות להגים באחבר. It's not good. It's not good. Not good. Not good enough. Not good enough. איתי תמיד תאהב אותי. ברור חמוד. כאילו מה אתה חושב לעצמך? שאני לא חמוד ויפה כמו שאני? לא, לא גולדנייט, לא. יש, הרגתי אותו. עוד גולדנייט? מה זה? כמה? הרבה גולדנייט. שניים רדפו אחריי עם גולדנייט. לא, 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 לא. יואו. יואו. פאק לו, פאק לו, פאק לו. יואו. איתי, זה הייתה אתה? כן. הרגתי אותו נוסקו. מה איתה? עם AWP. לא, הנה הוא! לא, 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 לא! לא, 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 לא. או, איזה פוקס מפריע. יואו. יואו, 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 כל... לא. חיילי. טוב, אנחנו צריכים ללכת. רמה 6, בייבי. קיבלתי נשק, בייבי. יש עוד מישהו שקיבל סקין לנו, לטופי. טוב. ביי אנשים, אני אראה אתכם מחר. ביי.